תרגיל לשחרור פחדים. שבת בנוח. תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. שחררו את כל המתח מהרגליים, כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן, את החזה, את הגב. תרפו את הכתפיים, את השכמות, את הידיים עד קצות האצבעות. שחררו את הפנים, את האיברים בפנים. שחררו את כל הגוף. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. 10. 9. 8. 7. 6. 5 4 3 2 1. הכל בסדר. תנסו להרגיש איפה יושב המתח, הפחד, הלחץ בתוך הגוף שלכם. תרגישו מקומות שהם חסומים או כואבים, או באינטואיציה אתם תדעו איפה מתנקז המתח, איפה יושב הפחד. תראו אותו כמו ענן אפור. תזהו את העננים האפורים בתוך הגוף שלכם. תיקחו נשימה עמוקה. עם הנשיפה תדמיינו איך העננים האפורים יוצאים החוצה. תרפו את הגוף כמה שיותר. ככל שתרפו זה יצא יותר מהר. זה ישתחרר בקלות, לא להתאמץ. פשוט תתחילו לנשום נשימות עמוקות. ועם כל נשיפה תראו את העננים האפורים משתחררים מתוך הגוף ועולים למעלה למעלה עד שהם נעלמים למעלה להדרכה האלוקית שלכם, ליקום, למה שאתם מתחברים אליו. תגידו כל הזמן, אני מוכן ומוכנה לוותר, לשחרר, להרפות. תנו למתח, לפחד, לכל החסימות שעוצרות אתכם, פשוט לצאת. תנשמו עמוק. קחו לכם עוד כמה נשימות עמוקות. תאפשרו לגוף שלכם להירגע. ותמלאו באור לבן את כל החללים שנוצרו בגוף, כל המקומות שהיה שם ענן אפור. תראו אור לבן שממלא ומרגיע את הגוף שלכם.
תגידו לעצמכם, אני בטוח ובטוחה ומוגנת. אני שולטת על חיי. אני מאפשרת לעצמי עכשיו להיות חזקה, להיות מוגנת, להיות בטוחה. אני יכולה להצליח בכל דבר שארצה. כוח בידיים שלי. שוב לנשום עמוק. תרגישו את הכוח נכנס לתוך הגוף. תאפשרו לעצמכם להיות קצת בשקט. כשתסיימו, תספרו מאחת עד חמש. תפקחו עיניים. תחזרו לכאן ועכשיו.